רוני לוי. רוני. שוב רוני לוי. עכשיו הולך הכדור אל מזרחי, אין שם סימון לנבדל, ומזרחי כובש! אווירון מספר 18 העונה, דקה 34, אלון מזרחי. כנגד כל מה שהתרחש עד עכשיו במגרש, מקפיץ את הירוקים האלה ביציע, 1-0 למכבי חיפה. בואו נראה אם נבדל היה או לא, הנה המסירה, אנחנו לא רואים את אלון מזרחי, אולי עכשיו עם הנגיחה של... לא, לא הייתה נגיחה של חזן. הכדור בא מראשו של מגן מכבי פתח תקווה, כך שבכל מקרה נבדל אין. החלטה טובה של הכוון והשופט, ושער יפה של אלון מזרחי.